זה, אני אדיד שעכשיו ירוד אותי, זה הביא אותי מתל אביב עכשיו עד פה, ואין אוטובוסים כלום לחזור לתל אביב עכשיו. I remember the night when Louie called me and asked me to take him back to Tel Aviv. Israeli policemen had expelled him back to the West Bank, and he was in danger again. Louie has been living like this for 10 years, as a Palestinian, illegally hiding in Israel. Every time he's expelled, he sneaks right back in. עברו כוחות. משטרה וכוחות הביטחון. וכוחות, כן. פה יש את השם שלך, אנחנו מטפלים בעניינו של מר כך וכך. והתעודת זהות, שם אבא, איפה אתה נולדת וכל זה. וכתוב שאתה הומוסקסואל. כתוב שאתה לא יכול לחזור לשטחים, שהחיים שלך יהיו בסכנה. כאן יש את מספרי טלפון. כן. השוטר רוצה לברר, השוטר רוצה להתקשר. היה לי חבר, למה אתה רואה, יש לנו בו, היה לנו יום שישי, בוא נלך לאיזה חבר, לשתת משהו, בוא נצא. אז אמר לי, בסדר. אז בהתחלה היה בלפונים של מצלמות וזה. אז לא יודע, שתיתי והוא שתה, והוא לא שותה. אז אנחנו שתינו, אני וחבר שלי שתינו, והתחלנו לעשות, כאילו, להתנשק, ו... אז הבן אדם צלם אותי. ונכנסנו לחדר, עשינו קיצור סקס וכל מיני... הבן אדם מצלם, אני לא שמתי לב, אף אחד לא שמנו לב. לא יודע, פעם רבתי אותו, אז אבא שלי מתקשר אליי, הוא אומר, תבוא הביתה, צריכים אותך. אומר לי, יש לך תמונות שאתה מתנשק עם מישהו ואתה עושים סקס וכל מיני. אז אני נדפק לסכר, השתגעתי בקיצור. אמרתי לו, לא, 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 לא. אמר לי, רואים עליך, ואני אעניש אותך, ואתה לא תחזור לתל אביב, וזהו, אין לך מה לעשות. והיום סוף שלך. בקיצור, נסו לקשור אותי, ואחרי זה אבא שלי הביא סכין. באמת, אני ראיתי את הסכין, זהו, נגנב לי השכל. ויודע, הנשמה שלי כאילו יוצאת מהגוף שלי. כאילו, בן אדם, הנשמה שלו כאילו מחזיקה את הגוף או משהו. אז כמעט... שחררת אותי, כמו כבש, כמו עז. ונגע לי בפנים. חטפתי מכה פה בפנים, כל הצלקת. וברחתי מהבית. There's a way to make an entrance. My destiny. It was now a conspiracy of witches. Download Vili today. הפעם הראשונה שהכרת פה גבר בתל אביב? כן, אני זוכר. נאהבתי אותו ונעלם. נסע לחוץ לארץ. איך קראו לו לבחור הזה אז שהיית מאוהב בו? שם פרטי? אה,
אפילו לא בא להגיד את השם שלו בכלל. קוראים לו גיא. רוני. יש משטרה למטה. היי, יריב. תשמע, יש פה משטרה דופקים בדלת. אתה שומע? דופקים בדלת. אני מדבר איתך בארון. אלה, מחפשים מדירות אחרות. תבוא, יריב, מהר, תבוא, תבוא. יאללה, ביי. After Louis called me, I got her as soon as possible. I asked a young police officer to be considerate of Louis' situation. I convinced him, and he left. Hello. Louis. Yes, who is it? Yes, I told you that you're not in the house. I saw you that you went. Yes. After that, I didn't see anything. I don't know. Okay, fine. That's what was. What was, that's what I'm saying. Okay, thank you. Thank you. שלום. אהלן. אני מחפש לוי, משהו כזה. יובל. יובל לוי. מה שלומך? אהלן, מאוד. לואי. אתה לואי? כן, מה אהלן? אהלן. שלום. שלום. לואי, אנחנו רוצים שתהיה לך תמונה אמיתית על מה האפשרויות. לצערנו, מדינת ישראל לא מאפשרת לאנשים כמוך לקבל הגנה בישראל. האופציה האחרת שאנחנו מנסים לשקול היא לבקש עבורך הגנה במדינה מערבית אחרת. עכשיו, יש לנו ניסיון מעורב עם הדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו הגשנו בעבר כמה בקשות, וחלק מהם הצליחו. הניסיון שלנו שזה הליך לא פשוט. זה לא פשוט קודם כל בגלל שמעורב הרבה מאוד מתח בעניין הזה. עד לרגע האחרון אתה לא תדע אם זה באמת קיבלו אותך או לא קיבלו אותך. בדרך כלל אתה לא תדע לאיזה מדינה אתה נוסע, אין לך שום שליטה על העניין הזה. הרבה פעמים זה מדינות שהן לגמרי אחרות. יכול להיות שקר שם, יכול להיות שחשוך שם חצי מהשנה. זה באמת תהליך שמתאים למישהו שכמעט אין לו אופציה אחרת. שזה ממש מוצא אחרון. האחרונה היה מקרה שהבן אדם ממש רואיין על ידי נציבות של פליטים לפני שבועות ספורים, וכבר קיבל תשובה ממדינה מערבית שהיא מוכנה לקלוט אותו, אני מדבר איתך בעניין של שבועות. כלומר, יש תאריך של עוד שבועיים בערך שהוא אמור להיות שם. אוקיי. It was the first time Louis had heard of someone in a similar situation. Hello, boker tov. Ze Louis. Hello. Kifak? Kif halak? Abdu. Kif halak? Nablus. هيك اسمك نفس نابلس ولا لا من الزور غالي من منطقه نابلس بس شو ابو عبش اسال الصلاه هذه لا عادي حبيبي تخافش انا اخوك عبود من رام الله كنت بعمان انا 5-6 شهور لما بلشت القصه وهلا رجعت تل أبيب كمان اسبوع مسافر برا البلاد خلص فانا يعني حكى لي يوفال عنك المحامي وحكى لي يريف كمان فحبيت انه عن جد اشوفك طبيعي وقابلك فيس تو فيس انه حكى لي بجوز توافق ما توافق بس حكيت له يعني معاه حق انه يقلق او يخاف انا جاي تقول لي ما انا مش اي حدا بامن له ولا اي حدا بطلع معه شو الواحد لازم يكون عنده شويه بتحون زياده لان وضعنا بسمح لازم ما عاد يخاف الواحد يخافش بتروح عليه بتروح عليه لازم واحد شوي عنده شويه باخذ نحن كيف كل الحياه باخذ فاهم فاهم واحد بتمنى الموت والموت مش جاي فاهم بس يعني واحد زورين بالحياه اما اخرته واحد بطق بفكع فاهم لحاله بس بيك داير ما بس بيك الواحد انا عارف هاي لوي ما كوره
اور لوي مور لوي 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 ولا مره رحت على حفله الكومفورت لا لا ما اول شيء عشان كلهم عرب هناك بدي اغلبك تقيم نجم الداوود عشانك عادي انا عادي ما فيش عندي مشكله كلهم عرب يا اخي شامي فلسطين لا في يهود لا في يهود بيطح في يهود اني هذا حبيب القلب جد انا جاي بالي بقوش اطلع معك اطلع هيك هيك بس انا شوي عندي امور تفوت انه تعال شوف الجو شوف العرب اللي عن جد كيف عايشين هون حرام تضيع الفرصه هاي ما اسمح بسافر قديش تكون غاد طول الحياه تكون غاد بقدر ارجع وقت ما بدي هون انا سالت يا زلمه يوفل باتسمو قال لي ترى اخو لخزو انا شوي متبلبل فاهم مش عارف شو دعمل انت قدرش اعيش حياتي كلها هناك يا زلمه לא, סתם, עובד בראש או שללכת או לחזור או שולה ללכת בכלל.